צופים יקרים, שלום לכם. שמי אריק לנדאו, והיום הייתי רוצה לדבר איתכם, אבל אתם יודעים מה, לפני שאנחנו נדבר על מה נדבר, בואו נעשה קצת היכרות אישית. אז כמו שאמרתי, אריק לנדאו, איך אומרים, כרטיס ביקור. אני בן 40 וכמה חודשים, נשוי באושר ואושר לקרן היקרה, אב לשלושה ילדים יקרים. בעברי, אין מה לעשות, צריך להגיד הכל, את האמת על השולחן. אני בא מעולם של משקולות, הייתי אלוף הארץ ברמת משקולות לפני 15 שנים בערך. אני בא מעולם של פרסומות בטלוויזיה, ערוץ 2 בחיתוליו, משם אני גם מגיע. ואם צריך ככה לטבל את החומריות ממנה אני מגיע, עשיתי, הייתי דורמן, דורמן בדיסקוטקי, איך אומרים, מאבטח, שומר סף. זה אריק בעבר. לפני 13 שנים קיבלתי מתנה, איך אומרים, זאת מתנה שאני לא יכול אפילו לקמת את הגודל שלה. הצלחתי להגיע למצב שאני חוזר לבית אבא. אני חוזר לבית סבא, אני חוזר למקורות. אגב, לא, אני לא מתבלבל, לא סתם אני לא אומר שלום שמי אריק לנדאו. חזרתי בתשובה לפני 13 שנים, אנחנו נדבר על זה בהמשך השיחה. כיום אני איש עסקים, מתעסק בפרויקטים של בריאות, קידום בריאות, ספורט. בחמש שנים האחרונות הגעתי למסקנה בעקבות שיחה מאוד עמוקה עם רבי ומורי, הרב יששכר מאיר מנתיבות, שהגיע הזמן שאני אצא החוצה וקצת אדבר על איך אומרים, אג'נדה? היום זה מודרני להגיד אג'נדה, בואו נדבר קצת על האג'נדה שלי. לפני שאני אדבר על האג'נדה שלי, נורא חשוב לספר לכם ככה בשביל ההיכרות האישית, מה הביא אותי לפני 13 שנה ממקום באמת כל כך חומרי, משקולות, תחרויות, אתגרים, מטרות, הישגים, דיסקוטקים, מועדונים, כל ערב שבת, כל ערב חג, פרסומות, חתימות בקניון. מה מביא אדם בעצם כל כך חומרי לעולם התורה? ואגב, למה הוא לא אומר שלום, חזרתי בתשובה? אז כמו שהבטחתי, נדבר על זה בהמשך. שני דברים עיקריים הביאו אותי באמת לחבר לעולם החומר בו הייתי, את עולם הרוח. אגב, אני חייב לשים את האמת על השלוחן, כי ככה הבטחתי, לא היה לי רע. בעולם ממנו אני מגיע, עולם של סטטוס, כבוד, אגו, לא התחברתי לעולם הרוח כי היה לי רע. לא, ממש לא היה לי רע. אבל אתם יודעים מה? כשהגעתי הביתה והסתכלתי במראה, זה היה בגיל 28, לפני 12, 13 שנה, אמרתי, זה עולם שקרי. כי אני לא שבע. אני כל הזמן מעוניין בעוד חומריות ועוד חומריות, ושום חומריות לא מצליחה לספק אותי. אני כל הזמן רוצה עוד ועוד. שני דברים עיקריים קרו לי לפני 13 שנים בערך, שהביאו אותי בעצם עד אלום. מתוך מגוון מאוד גדול של דברים שקרו, אבל אלה שני ההילוכים הגדולים שבעצם קרו לי, שאמרו לי, אריק, צא ולמד. הראשון היה סבא יעקב, היה לי סבא יעקב. סבא יעקב, ניצול שואה. כל פעם שהייתי מגיע לסבא יעקב, הוא היה מנסה להעביר לי את התורה. ואני אף פעם לא הייתי מבין, תמיד הייתי אומר לו, סבא, סבא יקר, כאילו, התורה היא לא רלוונטית לתקופה שלנו? מה אתה מבקש ממני לשמור שבת? הרי סבא, עונג שבת שלי, זה ללכת לים, לפצח גרעינים, חבר'ה, סבבה. סבא, אתה מיושן קצת אולי? כל ערב שבת הייתי בא הביתה לסבא, לסבתא. סבא היה שואל אותי את השאלה כאילו פעם ראשונה, תגיד לי, אריק, אתה עדיין עובד בשבת? ואני כל פעם הייתי אומר לו, כאילו זו פעם ראשונה שהוא שואל אותי, סבא, אני עדיין עובד בשבת, מה בעיה כאילו? היה לו לי, סבא, אריק, כך מקובלני מאבותיי, אין ברכה בפרנסה בשבת. ואני כל הזמן הייתי עונה לו בתשובה, סבא, בוא נתקדם, אתה לא רוצה להסתבך עם סבתא שרה, האוכל מתקרר, אתה יודע, סבתא שרה לפעמים, סבתא שרה לפעמים ככה, בוא לא נסתבך איתה, בוא ניגש לאכול. עוד שבוע מגיע, עוד שבת, עוד ערב חג. סבא שואל אותי כרגלו בקודש, אריק, אתה עדיין עובד בשבת? יום אחד לקחתי את סבא לחלון לכיוון החנייה ואמרתי לו, סבא, בוא רגע. סבא, אתה רואה פה את האוטו בחוץ? של מי האוטו? שלי. סבא, מאיפה יש לי כסף לקנות את האוטו? כסף של שבת. סבא, מה אתה בא למכור לי שאין ברכה בפרנסה בשבת? חברים, סבא לא מתבלבל. עם כל המאה ומשהו קילו שרירים שלי,
לפני 15 שנים, 13, סליחה. סבא קטן, צנום, הוא לא ממצמץ. הוא עונה לי שוב את התשובה שכל כך הציקה לי בזמנו, כי לא הבנתי אותה. אריק, הוא אומר לי, כך מקובלני מאבותיי? הרי כך מקובלני מבית אבי אבא. אתה לא צריך לשכנע, לא תצליח לשכנע אותי גם אם אתה תראה לי במוחשיות, איך אומרים, בעיניים, בשכל, שאתה קנית אוטו בכסף של שבת, לא יעזור לך שום דבר. כשכתוב אין ברכה, אז אין ברכה. סבא, בוא נתקדם, האוכל מתקרר. אתה לא רוצה להסתבך עם סבתא, נכון? בוא נתקדם. חברים, לימים סבא נפטר. פגישת מחזור, פגישת אבות. המקום בו עבדתי, ואת רוב הכסף שם עשיתי, בשבתות לצערי, בחגים, התחיל לא לשלם משכורות. חודש ראשון בתירוץ כזה, חודש שני בתירוץ כזה, 4 חודשים, אין משכורות. יום אחד באים ואומרים לנו, חברת הניהול במקום פשטה רגל, אין לנו מאיפה לשלם. חברים, אם זה נראה לכם שזה נגמר הסיפור, חכו לפאנצ'ליין. והוא מגיע. פגשתי חבר רוחני אחרי מספר שבועות, ימים, שבועות מאותו אירוע. אמר לי, החבר הרוחני, בוא נעשה רגע חשבון עם כל אותם ימים שעבדת בשבתות, ערבי חג, כנגד כל הכסף שחייבים לך שם באותו דיסקוטק. חברים יקרים, שבו, שבו. הכסף שהם חייבים לי לצורך העניין עד היום, הוא בדיוק מבהיל על כל השבתות והימים טובים שעבדתי. סבא יעקב, אמרתי לעצמי, אין ברכה בפרנסה בשבת, כמה צדקת. מאיפה ריבונו שלם לסבא יעקב? יש את התובנות, יש את המידע. הרי הוא לא מתבלבל. הוא מסתכל לי בלבן של העיניים ואומר לי, אריק, אין ברכה בפרנסה בשבת. סבא יעקב מגיע עם מידע שאני לא יודע עליו. היסודות עליהם גדלתי מתחילים להתערר. מכוניות, כסף, אגו, סטטוס, מעמד, חתימות. זה מתחיל להתערר. להגיד לכם שמשם אמרתי, אני חייב להצחיל, מה פתאום, אבל זה התיישב לי. אחרי מספר חודשים בודדים, בודדים ממש. אני מגיע הביתה מהחדר כושר בו עבדתי, פותח טלוויזיה. בחדשות, חיים יבין בזמנו, מדבר על איזה אירוע מאוד גדול שהיה באותו ערב בברזיל. ואני ככה מנסה להבין על מה בדיוק האירוע. אני מדבר על קרנבל, אני מדבר על זיקוקי דינור, וחבל על הזמן. אומר חיים יבין לקראת סוף השידור, האירוע בברזיל היה כי הם חגגו שהם גילו שכדור הארץ עגול לפני 500 שנה. וואו, חבל על הזמן, חדשות. אחרי יומיים באתי לחבר שלי בחדר כושר, אמרתי לו, אחי אילן, מה אתה אומר, לפני יומיים היו חגיגות גדולות בברזיל? על מה הם חגגו, שואל אותי. אמרת לו, הם חוגגים את זה שהם גילו שכדור הארץ עגול לפני 500 שנה. מסתכל על אילן, מחייך, ואומר לי, אריק, אין ספק זו סיבה למסיבה. אבל, תמיד יש להם את האבל הזה. אבל, הוא אומר לי, מה לעשות שאצלנו גילו את זה לפני 1800 שנה? תתקדם, תתקדם, אמרתי לו. אומר לי, אילן, אריק, תקשיב רגע. אם אני מביא ספר שמוכיח לך שזה נכתב לפני 1800 שנה, אמרתי לו, תקשיב אילן, אין לי עניינים של אגו. אם אתה מוכיח לי, אני בבעיה. אחרי מספר ימים הוא מגיע לחדר כושר, הוא בא לי ככה עם ספר הזוהר. אריק, יש לך בעיה עם זה שזה ספר הזוהר? הסתכלתי, אמרתי לו, כתוב. יש לך בעיה עם זה שזה נכתב לפני 1800 שנה? אמרתי לו, תקשיב פה, אני לא יודע, אבל אני נותן לך קרדיט. הוא פתח לי בסימניה ואמר לי, תקראת. הסתכלתי על הסימניה, איפה שהיה מונח הסימניה, והתחלתי לקרוא, יקיריי. ספר שנכתב לפני 1800 שנה, ככה כתוב. כל ישובה מתגלגלה כעיגולה. כלומר, כל הישוב מתגלגל כעיגול. אילן, קח את הספר. אתה צודק. אני לא יכול להתווכח איתך, זאת אמת. אומר לי אילן, לפני שאתה מתעלף, יש פה עוד כמה דברים שכדאי שאתה תקרא. ואני ממשיך לקרוא. כותב הזוהר של אלה בוקר, לאלה לילה על הכדור, לאלה אור, לאלה חושך. מה, סליחה, מחזור השמש וכוכבים. הלו, אילן. בוא נרגע, הרגע, לפני שאתה מתעלף, תתקדם, תתקדם, יש עוד כמה דברים שיעניינו אותך. חברים, זה לא יאומן, כאילו, באותו מאמר ממשיך הזוהר וכותב, קלסטר פניהם של אלה, אין עוד דומה לקלסטר פניהם של אלה, אלה כאור, אלה אדומר, אלה שחורר, אלה הבנאו. פאנצ'ליין, בוא נדבר על פאנצ'ליין, כותב הזוהר באותו מאמר, רגליהם של אלה מופנות לרגליהם של אלה. מה אתם אומרים? אני הבנתי מזה רק דבר אחד. רגליהם של אלה, אלה כדור מופנות לרגליהם של אלה. כוח משיכה,
סליחה, סליחה, ניוטון! אמרת לי לפני 300 שנה המצאת את כוח המשיכה באזור הזה? כתוב אצלנו בזוהר הקדוש, לפני 1800 שנה. הם לא גילו את זה, זה מונח שם, כלומר גילו את זה הרבה לפני. לפני 1800 שנה מונח כל הסודות. חבר'ה, יש גבול כמה אני יכול להתאפק. אני חושב ששבועיים וחצי שלושה, אני מסתובב, איך אומרים, זומבי? זומבי. אריק, לאן? אריק, לאן אתה הולך? בדיוק אז פתחתי את העסק, עסק שמתמחה בנושא של קידום בריאות, מקומות עבודה, ואני שואלת מי אריק לאן. אריק, הרי אתה חסר. אתה חסר במידע. החלטתי? אני לא חוזר בתשובה, אני לא פנאט. אני יוצא ולומד. איך אומרים? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ את התוהו ובוהו. מה אומר על זה רש"י? איך זה מתייחס? איך זה? הולך לרב ההוא, מקבל פה עצה, מקבל שם, שואל שם שאלה קשה, שומע קלטות, שומע דיסקים. אז לא היה ערוץ הידברות, מה זה כמו לכם? היום אתם מקבלים הכל על מגש? אז לא היה הידברות. אז היינו צריכים לחטט רגליים. חיטטתי רגליים. שנתיים ימים אני בודק ואני מוצא ואני מתקדם. בודק, מוצא ומתקדם. בשנתיים האלה לא היו דברים שעשו הרעשה סביבי, לא מול אשתי יקרה, לא מול המשפחה, הכל היה, איך אומרים, פנימה. אבל הדברים התבשלו. שנתיים אחרי, אשתי תפסה אותי על חם. אשתי הבינה שאני קצת ככה לומד פה, אבל זה לא מפריע לי, היא אמרה. זה לא מפריע לי, עדיין בעלי, בליין, דיסקוטקים, שבת, ברים, פאפים. שום דבר לא מפריע לי, אז מה אכפת לי? מצא לעצמו במקום ספר כזה. מצא ספר כזה. אם אשתי הייתה יודעת לאן זה הולך. כנראה הייתה מנסה לעצור את זה בעודו מתחמם, מתבשל. אחרי שנתיים, כמו שאמרתי, אשתי תפסה אותי על חם. היא הייתה אמורה לבוא מאוחר מהעבודה. את האמת אני חייב לספר. עמדתי במרכז הסלון, ואמרתי, יש לי הזדמנות להתפלל בלי להתחבא. תפסתם אותי על חם, אני מקווה שלא החזבתי אף אחד. בואו נמשיך, היא תופסת אותי על חם. אני עומד במרכז הסלון. אני יוצא מעיניים, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. אמרתי, הדתיים האלה, יש להם גם את התנועה הזאת, אז מה אכפת לי לנסה גם עלי? אולי זה ישפר לי את התפילה, עצם הנענוע. חברים, רבות מחשבות בלב איש, והצד השם יתקום. אשתי הגיעה מוקדם. אני עומד באמצע הסלון, מתפלל תפילת 18, מתנועניה. אשתי נכנסת. עזבו אותי רגע במרכז הסלון, בואו נלך רגע לאשתי. אשתי פותחת את הדלת, ובאמצע הסלון היא רואה לולב. סליחה, מה זה הלולב הזה? אגב, הוא נורא דורג לבעלי. שתי טיפות מים בעלי. לא התחתנתי עם לולב, לא מתאים לי. חברים, באותה תקופה, הקדוש ברוך הוא טיבל את הניסיון שלי בזה שקרוב משפחה שלה חזר בתשובה. סליחה, הוא לא חזר בתשובה. הוא חזר בתשובה? כאילו, הוא חזר בתשובה. 9 חודשים לפני אותו ערב שהיא תופסת אותי על חם. ההורים שלו עומדים להתגרש. יש שם ממש מצוקה קשה. כל המשפחה מסתכלת. הוא אומרת, אנחנו לא אוהבים את הרעיון הזה. לא, היה שם, זה היה לא פשוט, זה היה לא פשוט. מסתכלת על האשתי ואתן נשים יקרות, יש לכם דמיון מפותח. היא מסתכלת עליי ואומרת, אני עוד לא רואה אותה, כן? הנה הלולב היום. והנה לולב בעוד 9 חודשים. הנה לולב היום והנה בעוד 9 חודשים לא מתאים לי. יקירה עם אותה תקופה, שנה, שנה וחצי. אשתי כביכול, כן? רודפת אחרי עם תמרור עצור של משמרות הזהב עם החמצה הגדולה הזו. אריק מספיק. אריק, לא למדת מספיק? אריק, כמה אפשר ללמוד? אריק, בוא נרגע, למדת כבר תורה היום? לא, סליחה. אריק, תפנינו מקום, אנשים אחרים רוצים לקבל ברכה, להתייעץ. אתה כל הזמן תופס אותו. יקירה, אשתי צודקת. אני רוצה בעצם על זה לדבר. אני מוצא את עצמי 5 שנים האחרונות, רץ ממקום למקום בארץ, ואני מדבר על קריית 8 שבצפון, קצרין, ועד קריית גד, באר שבע, ירושלים. משהו מאוד נפלא קורה בעם ישראל. מתקיים דברי הנביא, פשוט אבל, בחוש, איך אומרים? הנה ימים באים נאום השם. ושלחתי רעב בארץ. לא רב ללחם ולא צמא למים, כי אם ישמעו את דבר השם. הנביא הבטיח לנו, הדור הזה יהיה דור רוחני. יש לנו רבנים גדולים, יש לנו רבנים נפלאים בדור הזה.
הם כולם מדברים על הדברים החשובים ביותר, הם מדברים על חשיבות השבת, הם מדברים על חשיבות המצוות, חשיבות התורה, כוחה של תפילה, כוחה של מילה, ציצית, נטילת ידיים. מה עם איך? הכיריי, לא באתי לדבר על מה, באתי לדבר על איך. אחותי היקרה, אחי היקר, החלטת לעשות שינוי? החלטת שאתה חוזר למקורות? איך? פונים אליי הרבה אנשים אחרי הרצאות, או קראו עליי פה, קראו עליי שם, שמעו עליי, מתקשרים אליי או מגיעים אליי אחרי הרצאה. אני אתן את זה כאילו בדוגמה כאילו בודדת, אבל קחו בחשבון שזה עשרות רבות מאוד של דוגמאות בצורה הזו. אריק, שלום, אני רוצה לדבר איתך. שמעתי את ההרצאה שלך, או... אני רוצה להתייעץ איתך, תקשיב. המציאות אצלי בבית, מחילה מכבודכם, כל היום אני יושב על אתרים, כל הזמן משחק בכל מיני... כל פעם שאשתי הוא קורא, מוישה, איפה אתה? קיבלתי עבודה מהמשרד, אני באמצע עבודה. הוא ישר מעביר לעבודה שלו, לדוחות אקסל. איך שהיא אוספת, הוא ישר חוזר לסורון. יום אחד הוא בא ואומר, זיבזבתי בטלוויזיה. בין ערוץ 10 לערוץ National Geographic, נתקעתי באיזה ערוץ, שעל המסך ישב לי איזה מישהו עם זקן, פאות, כאילו שחור. יאללה, יאללה, תתקדם לי מהמסך, מה בדיוק באת? אתה יותר חכם ממני? יאללה, יאללה. אבל רגע, רגע, מה זאת אומרת? מה כתוב שם למטה? מזלות, כוכבים? מה, הם מדברים על הדברים האלה, השחורים האלה? טוב, הוא מסתכל על הטלוויזיה ואומר לו, תקשיב, מיר, אני נותן לך דקה, 60 שניות אני נותן לך למסך אצלי בבית, ואם אתה לא מצליח לי לעשות לי את זה, אני מעיף אותך מהמסך שלי, איך אומרים, מזבזפ אותך מהמסך. 20 שניות עוברים, 40 שניות דקה, וואי, בונה. לא ידעתי שהשחורים האלה מדברים על הדברים האלה. גלגולי נשמות, חיים בעולם הזה, בעולם הבא, כוחה של... בונה, לא ידעתי. ולמחרת, במקום להתחיל מערוץ 10 ולעבור לנשיונל ג'וגרפיק, הוא ישר נכנס להידברות. הוא רואה את הרב הזה, מדבר על הרב הזה, ובונה, למה הסתירו ממני את כל האמת הזו? דרך אגב, להבדיל אלפי הבדלות, כשאשתו מסתובבת באזור של הסלון ואומר, מוישה, מה אתה רואה שם? אה, שום דבר, הוא ישר מעביר לערוץ 10. למה שהיא לא תגיד? מה, מוישה, התחרפנת? מוישה, החלקת על... הבורג ישתחרר לך? למה? אנחנו כבר נדבר על זה. אז הוא ישר מעביר לערוץ, אוקיי, איך שהיא עוזבת, הוא ישר מחזיר בחזרה. עוברים שלושה חודשים. הוא בא לאשתו ואומר לה, אשתי יקרה, מה אני עם הכל בסדר? אה, יופי, מעולה, אני שמח. משהו שחסר לה, אני יכול לתת לה, להעניק לו, לא, הכל בסדר. אוי, יופי, נפלא. תגידי, הוא אומר לה, מה את אומרת על שבת? מסתכלת עליו, אשתו מרימה גבה ואומרת לו, תקשיב לי, אין לי שום בעיה שתעשה שבת, אבל אצל אמא שלך תעשה שבת. חברים, חברות, פה זה מתחיל. הוא רוצה לעשות שינוי. איך עושים אותו? מהי באמת דרכה של תורה? פעם ראשונה שאני אגיד את זה, יש לנו עוד כמה דקות ארוכות להגיד את זה לפחות עוד כמה פעמים, הכירה הכירותן. יש רק דרך אחת להילוכה של תורה. שימו לב, דרכי דרכי נועם וכל נתיבותי השלום. הרי אתם יודעים שאני לא המצאתי את זה. לא באתי עם כת חדשה, לא באתי עם דת חדשה, באתי עם התורה הקדושה, ובאתי להגיד לכם שאנחנו סובלים. בסדר, אני לא נראה סובל, אני מחייך, אבל אנחנו סובלים. אני אגיד לכם ממה אנחנו סובלים. אתם יודעים, אם לא ראה אותי מישהו בעשר שנים האחרונות, ופתאום הוא רואה אותי פה בבני ברק או באזור, והוא רואה את הכיפה על הראש, והוא רואה את הציציות בחוץ, אתם יודעים איך תראה הפגישה בינינו? משהו באזור הזה. אנחנו הולכים אחד לקראת השני, ואז הוא מצביע אליי, אריק. ואני אומר לו, כן, גם אתה נורא מוכר לי, היינו בצבא ביחד, מה עניינים, מה נשמע? ואז הוא ככה בוחן אותי, מכף רגל ועד ראש, הוא שם יד על הלחי ואומר, אחי, זה אבא או אמא? אחי, אבא ואמא בריאים ושלמים, הכל בסדר, ברוך השם, הכל. שייך, הלחצת אותי, אחי, הייתי בטוח זה. רגע, רגע, רגע. אני שמעתי שפתחת איזה עסק לפני כמה שנים טובות, אחי. אתה פשט הרגל? אחי, אני לא פשטתי רגל. עסקים, מסקסק, הכל מצוין. הבנתי, אחי. אז החלקת על השכל, התחרפת, הבורג השתחרר. ריבונו של עולם, למה? למה אם לא קרה לי אסון? למה אם לא קיבלתי שתי סתירות לחי, אז החלקתי על השכל? השתחרר לי הבורג? גם הם צודקים.
אנחנו דור של תשובה. הרוחניות גואה זה לא רק בארץ, זה בעולם. הרי הזמרת מדונה לומדת קבלה, ולאונרד כהן מברך את עם ישראל ברכת כהנים. משהו קורה בעולם. משהו נפלא קורה בעולם, אבל בואו, לפני שאנחנו נטפל בעולם, בואו נטפל בישראל, בואו נטפל ביהודים שלנו. בעם ישראל הקדוש, אחים קדושים וקרים שלי. בואו נטפל בהם לפני שאנחנו נטפל בעולם. בכל טוב יש גם פחות טוב. ומתוך הטוב הזה, שעם ישראל חוזר בחזרה למקורות, חוזר בחזרה לבית אבא, לבית סבא, לפעמים אנחנו לא מנהלים את זה בדרך האמיתית. חברים, נתון סטטיסטי מבהיל. בין 60-70% ממשפחות, שאחד משני בני הזוג יחליט שהוא עושה את ההתקרבות שלו לעולמה של תורה, כן, כן, שימו לב, אתם יושבים טוב, בין 60-70% התגרשו. אוי, ריבונו של עולם, איזה חילול השם! זה מה שהשם אלוקנו, הרי אני בתור יהודי צריך בכל מהלך ופרט לשאול את עצמי, ודאי ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך? מה באמת הקדוש ברוך הוא מבקש ממני? להתגרש? הרי כתוב שמזבח בוכה. הרי זה ידוע שהקדוש ברוך הוא מבחינת השלום בית, זה הכי אהוב עליו, זה הכי יקר לו. אז יכול להיות שאני אחזור בתשובה? ומצד שני, אני אפגום בשלום הבית שלי? אצער את אשתי? אצער את הילדים שלי? חברים, רמז קטן. השכנים שומעים צעקות. מה זה הצעקות האלה? מוישה חזר בתשובה לפני חצי שנה. הם לא מסתדרים, כל היום יש מריבות בבית הזה. מישהו יוכל לדבר עם מישהו מהשכנים שם על, איך אומרים, יידישקייט? אני יוכל לדבר עם השכנה על הדלקת נרות בשבת, הרי זה בידוע לנו, שהיא תעיף אותנו מכל המדרגות. תגידי, מה, אתה השתגעת? מה, אתה רוצה להחזיר אותי בתשובה? את ראית מה קרה לשכנים שלנו? בגלל שהוא חזר בתשובה, הם התגרשו. איזה חילול השם. מבהיל. יקיריי. אני לא יושב פה על תקן יועץ. אני לא יושב פה על תקן פסיכולוג. אני לא שם. יהודי פשוט אני. לפני 13 שנים התחלתי מהלך בעולמה של תורה. בדקות שנשארו לנו אני אנסה ככה לשתף אתכם ביחד. תחת הכותרת, איך מנהלים בית שחציו דתי. וחציו אינו בדיוק דתי. הערת מערכת. מעבר לתארה, היום, במבחן של היום, ביום הצילומים, תארת משפחה פיקס, כשרות הבית פיקס, ושלושת הילדים לומדים בחינוך תורני. חברים, מעבר לזה, הבית שלי הוא בית שחצי דתי וחצי אינו. איך מנהלים בית כזה? כן, כן, 13 שנים. הרבה, כן, הרבה. אז צועקים לי באמצע הרצאה, אחי, תתגרש. ואני מסתכל על מי שצעק לי את הצעק, אבל אני אומר לו, אחי, הרי זה גאוני. הרי זה גאוני, איך לא חשבתי על זה? אחי היקר, להתגרש זה קיצור דרך. תתמודד, תתעמת, אולי אתה בניסיון. אני בחרתי לגדול ממנו. אני בחרתי להבין שזה ניסיון. אני בחרתי להבין שעת צרה היא ליעקב, אבל ממנה יבשע, מתוך הניסיון אני אגדל. במבחן התוצאה אני חוזר. אני מנהל בית שחציו ככה וחציו ככה. חברים, איך מנהלים בית כזה? איך מנהלים בית כזה ונשארים באחוזים, ב-30% סטטיסטיקה של לא מתגרשים ולא נכנעים ל-70% מהסטטיסטיקה שמתגרשים? איך עושים את זה, ריבונו של עולם? לא פשוט. לא פשוט. אתם יודעים, אבל כששאלו אותי, תגידי, ששואלים, לא קשה לך? אז אני אומר דבר נורא פשוט. כשהייתי אלוף הארץ ברמת משקולות והתאמנתי, הייתי מגיע לאימונים, לפעמים חליפות מיוחדות, חליפות לחץ בשביל דחיקת חזה, טלק בידיים, מגנזיום בידיים, טלק, תחבושות, הגוף כואב, הגוף דואב, תזונה מיוחדת, שינה מיוחדת. תגידי, לא כאב לך? כן, כן, בטח כואב לי, ובטח קשה לי, ופתאום הגב נתפס, ופתאום... מה את רוצה להיות, תזכיר לי, אלוף הארץ בהרמת משקולות? אז קשה לך. יקיריי, כשיש מטרה, ואתה מאמין בדרך, הקושי הופך להיות הרבה יותר נוח. אחי, מה אתה מחפש קיצורי דרך? כי זה נוח לך! אבל זה מה שהתורה מבקשת מאיתנו? שיהיה לנו נוח? אחי, אם קצת נתחזק באמונה וביטחון בסיסיים, ונאמין בדרך,
גם הקושי יהפוך להיות הרבה יותר נוח. זאת האמת. יקירה, לא באתי להתפלפל מתוך ספרים, השולחן שלי נקי. באתי להתפלפל מתוך הניסיון האישי שלי, מתוך מבחן תוצאה של דרך, אני עדיין באמצע הדרך. אני עדיין באמצע הדרך, ואולי זה מה שמבדיל אותי בשינוי של ההרצאה הנוכחית הזו, שאתם רגילים לראות פה אנשים עם זקנים, אנשים לבושים חליפות עם פאות, ואתם רואים שמה, איך אומרים, סוף הדרך מבחינת ההופעה החיצונית. אריק לנדאו, נעים מאוד, אני באמצע הדרך. בואו נראה שעולמה של תורה לא רק שחור לבן. אני בדרך. העולם התורה הוא מלא צבעים, צבעים נפלאים. צריך כל הזמן בדרך לשים את הדברים על המשקולות ולשאול את עצמך לאורך כל הדרך, על כל פרט וצעד ופרשת דרכים. ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? אז בואו רגע נחזור. איך מנהלים בית כזה? איך מנהלים בית כזה? הסתירה היא סתירה לא פשוטה. את האמת צריך להגיד. מצד אחד אתה בתור יהודי צריך כל הזמן להתקדם בעולמה של תורה. עוד קבלה ועוד קבלה. ועוד קבלה ובדרך עוד קבלה. וברכת המזון להשתפר בה ועלינו שבח וברכת... ותיקון כללי ו... אבל רגע, רגע. האישה לא רוצה. איי וואי. מצד אחד התורה אומרת לך, תתקדם אחי, תתקדם, בוא לאבא, מי בא לאבא? מצד שני אומרת לך, לא, שלום בית מעל הכל. אז מה עושים? מתקדמים בעולמה של תורה? או אומרים, רגע, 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 אני לא יכול. שלום בית. מבחינת ההתייחסות של האישה בעולמה של תורה, זה מבהיל. אחי, לא נעים לי. אבל את האמת צריך להגיד. אסור לי לצער את אשתי. וואי, אתה מסבך אותי עוד יותר. אתה פעם אחת אומר לי, תתקדם בעולמה של תורה. פעם שנייה, תשמור על המרקם של הזוגיות, בכדי לא לגרום מצב של בעיה בתוך הבית, ובעיה מחוץ לבית, כי זה חילול השם, הם יראו אתכם רבים, צועקים, פתאום הזוגיות שלכם לא כמו שהייתה פעם. עכשיו אתה מכניס לי נוסחה, נתון נוסף לנוסחה? אסור לי לצער את אשתי. זאת האמת. מספרת הגמרא במסכת כתובות, דף סמך א', סמך ב', לא זוכר. מספרת סיפור שהבהיל אותי כשגרתי אותו. אבל הוא נותן לי להבין איך התורה מתייחסת לאישה. אחי, אחי, תפנה רגע, תן לי רגע עם האישה. אישה יקרה, בחורה, נערה. אני הרבה פעמים נתקל בכם בהרצאות. אתם יושבות לפעמים נחותות בתוך כיסא, מושפלות. מה קרה, אני שואל אותך? ואת אומרת לי... מה אני צריכה לבוא לשיעורים האלה? הרי אני יודעת ממילא מבין הזוג שלי, קו נטוי בעלי, קו נטוי מחבר שלי, שאני בעולמה של תורה נחותה, אני סוג ב', אני במטבח. אחי, כמה אתה טועה? אחי, כמה אנחנו טועים? לא אתה טועה, אנחנו טועים. מספרת הגמרא במסכת כתובות מהי באמת מעלתה של האישה. ועד כמה אני בתור בעל, אסור לי לצייר את אשתי, ואני מתחייב בנפשי. כן, כן, לא התבלבלתי, אני מתחייב בנפשי. שימו לב, חברים. מספרת הגמרא שמה על איזה מעשה שהיה עם רב רחומי. כל ערב יום כיפור היה מגיע רב רחומי לעיר מחוזה, והיה יושב עם רבא, עם הרב שלו, ללמוד תורה. כל ערב יום כיפור, הרגל. איזה ערב יום כיפור, מספרת הגמרא, הגיע הרב נחומי לשבת עם הרב ללמוד תורה. איזה סוגיה עיכבה אותו. יושבת אשתו בבית ואומרת, מתי הוא מגיע? נו, מה קורה איתו? כמה זמן? ערב יום כיפור? אני רוצה להזכיר לכם, בהערת מערכת, הוא לא הלך, לא עם החבר'ה, לרחוב, לידיסק, הוא ישב בעולה של תורה, הוא לא עמד תורה. מספרת הגמרא, אשתו אומרת, הנה, הנה, הוא מגיע, רגע זו, אה, לא, זה השכנים. רגע, רגע זו? יו, איזה צער. מתוך הצער שלה, היא הזילה דמעה. לא דמעות. לא דמעות, חס ושלום, דמעה. מספרת הגמרא, באותו רגע ישב רב רחומי בעליית הגג. שבו טוב. נפל לו הגג על הראש, והוא מת. כך מסיימת הגמרא. ללמד אותנו, ללמד אותי. כמה צריך גבר, כמה צריך אדם, להיזהר ולא לצער את אשתו, אפילו שלא בכוונה. מבהיל, אה? אבל זאת האמת. אז אני צריך להתקדם בעולמה של תורה, לשמור על המבנה של... סליחה, לשמור לבנה של הזוגיות, של שלום הבית, ומצד שני גם לא לצייר אותה. איך עושים את זה, ריבונו של עולם?
אי אפשר לעשות את זה. אי אפשר. בואו נראה. יקיריי, לפני שאני מכניס אתכם אליי הביתה, אני רוצה שני דברים לעשות. לפני שככה ממש אני פותח את הדלת ומכניס את כולכם אליי הביתה, אני רוצה, קוראים לזה תאום ציפיות. מכיוון שזה סיפור אישי, ואני לא מספר על צד שלישי, אני נוהג, משתדל, מתפלל לא לשכוח את הנקודה הזו, אני הולך לספר על עצמי. אני הולך לספר על איזה שניים, שלושה דוגמאות, איך אני ניהלתי את דרכי, על סמך כל המשולש הזה, להתקדם בעולמה של תורה, לא לצייר את אשתי, ולשמור על זוגיות מושלמת, גם כלפי פנים הבית וגם כלפי חוץ. אני הולך לספר עליי. ומכיוון שאני מספר עליי, אני מבקש ממכם שלא תבינו מתוך הסיפור שאני הולך לספר, שזה כבוד לי, אני מספר את זה בשביל האגו, בשביל הגאווה שלי, חס ושלום. מצפים ממני בעולמה של... להוריד את הגאווה שלי. אבל אין מה לעשות, אני מספר על עצמי ולא על מוישה. אז קחו את זה בחשבון, כן, הכל לכבוד שמיים, הכל לכבוד שמיים. שום דבר לא לכבוד שלי ולא לאגו ולא לכבוד שלי. סיכמנו, נכון? עשינו וי, תום ציפיות. אז בואו נמשיך. אז עכשיו אתם יכולים להיכנס אליי הביתה. לפעמים שאני אומר את זה בהרצאה, אז אני אומר, אז לפני שאני אכניס אתכם אליי הביתה, אז צורקים לי בקל, תנקו נעליים על השטיח. אוקיי, ניקינו, עשינו וי. איך לפני 9.5 שנים הצלחתי להפסיק לנסוע בשבת כנגד כל הקשיים שדיברנו לפני דקותיים? הרי אשתי התחתנה איתי, זה דיסקוטקים, בילויים, בליין. מה זה לא לנסוע בשבת? מה זה לא לנסוע בשבת? אני התחתנתי איתך בנסיעה בשבת. מה עושים? נורא חשוב לי הנקודה הזאת להבהיר אותה ברחל ביתך קטנה, שבו טוב. תסתכלו טוב טוב עליי, כי נורא חשוב לי, כי יצאת הקלה מתחת ידיי פעם אחת בנקודה בסיפור הזה, אבל אני בכל זאת, חשוב לי לא לוותר על הסיפור. מי שהבינה לא נכון בגללי, לא הסברתי מספיק ונורא חשוב לי, איך אומרים? תחזיקו ראש. בואו תחזיקו ראש, תקשיבו. לפני 9.5 שנים, 10 שנים, משהו כזה, עדיין נסעתי בשבת. אני חוזר, הסיפור שאני מספר לכם כרגע, איך הפסקתי לנסוע בשבת, באותה תקופה עדיין נסעתי בשבת. שלא תצא תקלה, אל תגידו לא אמרתי. זה לא שלא נסעתי והלכתי לרב, הרב אמר לי את מה שאני הולך להגיד לכם עוד דקותיים. עדיין נסעתי בשבת. שבת לפני זה ניסיתי לא לנסוע, ראיתי שזה קצת מצייר את אשתי. מה עושים? ריבונו שלום, אם אני מפסיק לנסוע בשבת, אני משמח את הקדוש ברוך הוא, אבל מצייר את אשתי? ואם אני לא, אז הפוך, ריבונו, את מי מצערים ואת מי משמחים? חברים יקרים, על זה אומרים, עשה לך רב והסתלק מהספק. באתי לרב שלי ואמרתי לו, כבוד רב, מה עושים? אם אני עושה ככה, אני מצייר, ואם, רב, מה עושים? אמר לי הרב אריק, יש הכוח. תקשיב, מה תעשה משבת הבאה? אתה בא הביתה. קידוש, נטילת ידיים, חלה, סעודה, ברכת המזון, תרדו למטה. שהיא תפתח לך את הדלת מאחורה, הרי ממילה היא נוסעת. שב מאחורה, שהיא תסגור, שתיסע לאן שהיא רוצה. הסתכלתי אל הרב, אמרתי לו, הרב, טוב, טוב. לא, ברצינות, הרב, מה עושים? מסתכל עליי הרב, ואומר לי, ברכה והצלחה. יו, הרב רציני. אני בא הביתה, זה היה אמצע השבוע. קרן, אני אומר לה, תקשיבי, את זוכרת? לגבי הנושא של הקבלה עם הנסיעות בשבת, תקשיבי. אל תגיד קבלה, אחי, אחותי, אם את או הוא בדרך לעולמה, אל תדברו על קבלה, זה לא שייך לשפה שלנו. מבחינת אשתי, כשאני הייתי בא ואומר לה, אשתי, לקחתי קבלה, זה הרבה יותר דרמטי מאשר ביקורת מס הכנסה נכנסת לחדר ואומרת, שלום, ביקורת מס הכנסה, תוציאו קבלות. הקבלה שלי הרבה יותר חמורה מבחינתה. אריק, איזה קבלה לקחת? אריק, תלי רגע להסדיר נשימה. אריק, כן, בוא נשאר, כן, אריק. על איזה קבלה אתה מדבר איתי? קרן, הרב, הייתי אצל הרב. לגבי נושא של נסיעות בשבת, בואי תראי מה אנחנו נעשה. אשתי עם גבה אחת למעלה. אריק, רגע, עוד לא הסדרתי נשימה. מדבר. קרן, הרב אמר לי, אני בא הביתה בשבת, קידוש, טטטטט, יורדים למטה. את פותחת לי את הדלת, אני נכנס, את סוגרת ותיסי לאן שאת רוצה. הגבה ירדה למטה, הסתכלה אשתי, העלתה חיוך על פניה ואמרה לי, כן ירבו כאלה רבנים בישראל, היא אהבה מבחינתה, היא עכשיו מוציאה תפסעי מוץ לאמץ את הרב, היא מאוד אהבה את הרב. במבחן התוצאה, שבת לא יחרה להגיע, אני מגיע הביתה, אמרתי, אולי בגלל שהורדתי לאשתי את הספק, כי... היא שכחה מזה. אתם לא שוכחות כלום. אני מגיע הביתה, אשתי כבר מוכנה.
קידוש, וכל, יורדים למטה. אני עומד ליד, היא פותחת את הדלת מאחור, אני מתיישב פנימה, היא סוגרת, נסע. נסענו, אם אני זוכר נכון, לחברים במודיעין. אני יכול להגיד לכם, הייתי ספק עצוב, ספק שמח, אבל איך אומרים, עשה לך רב והסתלק מהספק. הרי שבוע לפני עדיין נסעתי, בלי שום עצת רב, עדיין נסעתי. שבת הבאה מגיע. אני מגיע הביתה, אשתי כבר מוכנה עם התיק, הכל מאורגן ליד, פתאום היא רואה עד כמה ברכת המזון ארוכה, היא יודעת, הצדקת, ששבת זה דקות יקרות. צריך לנצל אותה. יורדים ממטה, היא פותחת את הדלת, אני נכנס מאחורה, אני מתיישב, היא סוגרת, התחלנו לצאת את שום. כן, אני גר בשום. הגענו לכיכר המרכזית, במקום לצאת, היא פשוט עשתה יוטר, היא חזרה הביתה. הסתכלתי דרך המראה ואמרתי, כן, הכל בסדר? פרסה, למה? אריק, הכל בסדר, היא אמרה לי. אם הכל בסדר, אז הכל בסדר. אנחנו מגיעים הביתה, אני, מה אני עכשיו יושב? אני אעמוד, אני עמדתי ליד הדלת, חיכיתי שתיקח את מה שהיא שכחה ונצא בחזרה. אני רואה את אשתי הולכת, חוזרת, חוזרת ומתיישבת בסלון. וחולצת נעליים? קרן, אני שואל אותה, מה העניין? לא שכחת משהו והולכים? מסתכלת על אשתי ואומרת לי, אריק, אנחנו יותר לא נוסעים בשבת. השתבח שמו. השתבח שמו, אמרתי לעצמי, שלא תשמע. אמרתי לעצמי, השתבח שמו. קרן, מה קרה שלא נוסעים יותר בשבת? מסתכלת על הקרן ואומרת לי, אריק, אתה חושב שלא ראיתי אותך? פה כבר הייתי נורא מבולבל. קרן, סליחה, מה בדיוק ראית? בואי תספרי לי. אריק, אני הסתכלתי עליך דרך המראה האחורית. וראיתי שאתה מסתכל החוצה בחלון בוהה, ויורדות לך דמעות. והיא באמת כזאת, אני לא יכולה להילחם. היא באמת כזאת, אני לא יכולה להתווכח. יקירותיי, יקיריי, זו הייתה השבת האחרונה שנסענו בשבת. זו דרכה של תורה. אחי, אחותי, לכו עד הקצה. תעשו מסירות נפש. עשי לך רב, עשה לך רב. צא מהספק. עשיתי לי רב. הלכתי עם אשתי עד הקצה. מסרתי נפש. אשתי ראתה שהנשמה בוכה. אני לא רוצה לצייר אותו, היא אמרה לעצמה. כואב לי שאני רואה אותו ככה. זו הייתה השבת האחרונה שנסענו בשבת. דוגמה שנייה? לא יחרה לבוא. היי, פלטה בשבת. אתם צוחקים, אני צוחק. אנחנו יודעים מה אנחנו צוחקים. פלטה בשבת להכניס לבית שחציו כזה וחציו כזה לצד שאינו שומר תורה ומצוות, זה להבדיל אלף אלפי הבדלות, צלם בהיכל. אני אכניס פלטה הביתה? שהשכנה תגיד, מה, לא רק בעלי התחרפן, גם אני התחרפתי? אלו, אלו, יש גבול. אנחנו עכשיו בדיפנס. אנחנו עכשיו בהגנה. חייבים לעצור את הבעל הזה. אתמול שבת, מחר פלטה, מה יהיה מחר? מה יהיה מחרותיים? דיפנס, הגנה. אני בא הביתה. שבת שלום, קרן אומרת לי, זה היה אחרי כמה חודשים. שבת שלום, אני עונה לה. אריק, מה לכין לך לאכול, ממי? קרן, בלעתי הרבה רוק, מהלחץ. קרן, אל תכני לי לאכול. מבחינתנו לאכול זה עכשיו לתגל, לבשל אש. אריק, אתה מרגיש טוב? כאילו, הכל, מה קרה? אמרתי לה, קרן, תקשיבי, אני יותר לא הולך לאכול, לא חם, לא מתוגן, אין יותר אש בשבת מבחינתי. וואו. מסתכלת על האשתי היקרה ואומרת לי, אז אל תאכל. סליחה, אני אומר לעצמי, בלב. סליחה, אני אומר, מה זאת אומרת אני לא אוכל? מה זאת אומרת? אני בן תורה היום, אני יודע מה זה מעדנות בשבת. אוכל חם, בשם, מה זאת אומרת אני לא אוכל? אחי, אני פונה עכשיו אליך. זה המקום להפוך שולחן. ואם אתה רוצה להרשים עוד יותר, תהפוך שתי שולחנות עם צעקה גדולה, זה מאוד מרשים אותה. זה מאוד מרשים אותה. זה גם מאוד מרשים את השכנים שיש שם גבר בבית. האם אבל זו מה שהתורה מצווה אותנו? מה שהתורה ציוותה אותי באותו רגע זה לשתוק. זה לבלום ולשאול את עצמי, ואתה ישראל? מה שם לוקח השואל ממך? מה באמת הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אענה ברגע זה? אני המפרנס העיקרים? אז אתה מתן לי אקנה פלא... שתוק. עניתי לה. וזה היה אחרי שנייה וחצי.
עניתי לה, אז אני לא אוכל. במבחן התוצאה, 3 חודשים לא אכלתי אוכל חם בשבת. גרנולות, סנדוויצ'ים, הכל בסדר, כן, שאף אחד לא ידאג לי. אבל אוכל חם לא אכלתי בשבת. ואשתי בשלנית, איך אומרים, סוף הדרך. איזה ריחות, איזה... כמה גדלתי רוחנית באותם 3 חודשים. כמה גדלתי והתעצמתי רוחנית באותם 3 חודשים. אחרי 3 חודשים אני מגיע הביתה מאימון, מגבת על הכתף. קרן, את חייבת לשמוע. את לא מאמינה את מי פגשתי עכשיו בחדר כושר. זה מישהו שהיה איתנו ביחד בצבא. קרן, את שומעת? אני נכנס לסלון, מחפש אותה. אני רואה אותה עם הגב במטבח. כן, אריק, אני כאן. אני רואה אותה עם הגב למטבח, עם הגב במטבח אליי. אני מסתכל מעבר לכתף. פלטה? וליד זה מי חם? סליחה? פלטה ומי חם? מי שם פה פלטה? איך היא הגיעה פה? קרן, מה זאת אומרת? קרן היקרה, הכינה, איך אומרים, מחסנית של תשובות מבעוד מועד. והיא זרקה לי את אחד מהם. אריק, היא אומרת לי, היה כזה מבצע נפלא בששת בור יהודה, לא יכולתי להתכחש למבצע הזה, ואתי פלטה בעודה מסדרת את הפלטה על השיש. יקירה, אני הייתי צריך לרגע חצי שעה. אחרי חצי שעה פניתי לה, אמרתי לה, קרן, מה גרם לך להביא פלטה הביתה? עוד מייחם? הסתכלה עליי חייכה. אני מודיע לכם, היא שכחה שהיא אמרה את זה כמה חודשים לפני. היא הצביעה עליי ואמרה לי, אריק, אם אמת כזו, אני לא יכולה להילחם. אם אמת כזו, אני לא יכולה להתווכח. יקירה, מה היא ראתה? מה היא ראתה? היא ראתה מסירות נפש. היא ראתה שלא באתי בכוח ובאגו ובכבוד היא ראתה אמת. היא ראתה אמת. היא ראתה שאני סובל בשקט. את צועקים לי הרבה פעמים מהקהל, בטוח, עשית לה פרצופים, צעקת. אתם יודעים, מכירים את הכבוד? חברים, זה לא היה. זה לא היה. כי התורה מצווה אותי שזה לא יהיה. התורה מצווה אותי דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום. זה מה שמצווה אותי התורה. אז הנה דוגמה ראשונה. ומבחן תוצאה. והנה דוגמה שנייה. ומבחן תוצאה. יש לנו דקות בודדות, אז אני חייב, איך אומרים, לנסות, כי יש לי עוד כל כך הרבה מה להגיד לכם. אבל הזמן קצר והמלאכה מרובה, לפחות שנצא פה עם איזה סיכום. אז בדקות האחרונות שנשארו, אני אנסה לסכם את השיחה. קם לי פעם איזה מישהו בהרצאה בנתניה, אני חושב זה היה, ואמר לי, באתי לתת שם בראש, איך אומרים, בשפת הרחוב, באתי לתת שם בראש. בעלי תשובה, נכנסים לאורות, הם לא רואים ממטר, ויש שם הבעיה של שלום בית, ויש שם... פתאום קם לי איזה מישהו ואמר לי, אחי, כך הוא עצר אותי באמצע. אמרתי לו, כן, אחי. הוא אומר לי, תן לי את הפרטים שלה, אני כבר אטפל בה. הבנתי שמשהו בהסברה שלי לוקה. אז עכשיו סיפרתי כמה, איך אני עשיתי את התהליך? בוא נדבר על הצד השני. בוא נדבר על הצד השני, איך מתקדמים מהצד השני. איך זה נראה מהצד השני? אני יודע, אתם שואלים את עצמכם, אני יודע, אתם שואלים את עצמכם, אני יודע, אני יודע. יש הרבה דברים שאפשר לך להתקדם לבד. מה קורה עם בעיה של תארת משפחה? שכך זה הדבר החמור ביותר, אם לא, אם אין מצב של תארת משפחה בבית היהודי, רב גדול יכול לפסוק להיפרד. לא על שבתות ולא על זה, רק תארת משפחה. הריק! איך עשית את זה? אז אתה יכול לא לאכול 3 חודשים בשבת. איך עושים את זה? חברים יקרים, סיפור שלישי, הפעם לא עליי, הפעם על הצד השני. כשאני מלווה את כל התהליך בארטילריה של נתינה, ככה כותב הרב דסלר במכתב מאליהו, איך בונים את הבית היהודי? הוא אומר שם, נתינה ונטילה. נתינה או נטילה? ה-70% בנתון הסטטיסטי שמסיימים בגירושים זה משפחה שעובדת על נטילה. תן לי ותני לי ותני לי, ואתמול אתה היית אצל חברים, היום התור שלי, ויאללה יאללה, ניקיתי אתמול, תנקה אתה, קח את הילדים היום, זה נטילה. הבית היהודי, הארגז הכלים היהודי עובד תחת הכותרת של הנתינה. אני בחרתי ב-13 שנים האחרונות לקחת את זה וליישם את זה הלכה למעשה. אני כבר 13 שנים משתדל, אני בסך הכל בן אדם, עם יצרים וטו, אני משתדל. אבל האג'נדה שלי זה, ארטילריה של נתינה. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, כל הזמן נתינה, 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 נתינה. כמה עם פנים אל הפנים, כן לב האדם, אל לב האדם.
אני כל כך מנסה לתת, כשאני אצטרך פעם אחת משהו, רוב הסיכויים שאני אקבל את זה. אשתי היקרה, אתה יודע, אני מאוד משתדל לא לפגוע בך. אני מאוד משתדל לא להפר לך את החיים אליהם את רגילה. את רואה שאני נורא משתדל. אבל, אחותי, יש איזה משהו אחד שהוא כן מפריע לי, שלושה חודשים, חודשיים וחצי, שלושה, אני מדבר איתה על החשיבות של טהרת המשפחה. איך עושים את זה? קרן, זה נורא חשוב לי. יש לנו שלוש דקות ואני חייב למהר בסיפור הזה, אין ברירה. אחרי שלושה חודשים היא מתקשרת אליי למשרד אריק, יום חמישי. אכפת לך מחר להישאר בבית, לא להתפלל ערבית במניין, ערב שבת קודש, קרן? את יודעת כמה זה חשוב לי? אריק, ביקשתי, את יודע, היה לי שבוע קשה. קרן, את באמת, זה באמת חשוב לך? אריק, זה באמת חשוב לי. שישי מגיע, ערב שבת, קרן הולכת לחברה שלה. אני נשאר בבית להתפלל ביחידות. היה לי ספק צער, אבל מצד שני, אני מחיה את אשתי, אני משמח את אשתי. מה יותר גדול מלשמח את האישה? סיימתי תפילה, אשתי חוזרת הביתה. שיער רטוב? כן. אצל מי יש בריכה בבית? מה חזרת עם שיער רטוב? היא אומרת לי, אריק, תקשיב לי. אתה כבר כמה שבועות מדבר איתי על נושא של טהרת משפחה. מה אני לא אעשה בשבילך אחרי כל מה שאתה נותן לי? אז אמרתי לעצמי, ללכת לשמה ולא לטבול, אני לא רציתי לאכזב אותך. לא רציתי לבנות לך ציפיות. למה? כי סיפרו לי בתקשורת וכל מיני כאלה, שהמקוואות מלאים בקטריות וירוקת. אתם מכירים את זה? את העלים האלה עם הירוקת והצפרדים על זה. ונורא חשבתי שאני אגיע לשם ומרוב העלים ירוקים אני לא ארצה להכניס את הרגל פנימה, אז אני אחזור ואני אחזב אותך. אז אמרתי, אני לא אספר לך. אריק, אתה יודע מה? פלא פלאות, אני מגיע לשם ואני רואה הכל נקי. בלמית מקבלת אותי בסבר פנים יפות. לא נורא, נכנסתי פנימה. רק כשיצאתי, אמרתי, אני מקבלת על עצמי טהרת משפחה בכדי לשמח אותך. היא באה הביתה וסיפרה לי את זה. יקיריי, כמה עם פנים אל הפנים, כן לב האדם אל לב האדם. אם אתה תפעל בטקטיקה, באסטרטגיה של נתינה, אבל כל הזמן נתינה, זה לא יעזור שום דבר, זה יחזור אליך. יש לי עוד דקותיים. אני רוצה לענות על שתי שאלות שבדרך כלל שואלים אותי, נראה לי גם אתם שואלים אותי. אבל אריק, 13 שנים! 13 שנים? מה זה זה? יאללה, תתקדם! זה לא הלך, תתקדם! חברים יקרים, תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב. התשובה שלי נורא פשוטה. אני מאמין בה. עם הרבה שלי, הוא הקדוש ברוך הוא. ואני אמור להידמות בטבעים שלי, באופי. הקדוש ברוך הוא, כמה סבלנות הייתה לו. 28 שנים הוא מחכה לי. 28 שנים. בכזו מתיקות, הוא מחכה לי 28 שנים. אני מחכה לי אשתי רק 12 שנים, 13 שנים. כשיגיעו 28 שנים אני אתחיל לשאול שאלות. עד אז, אחי, אחותי, אני בניסיון. ואני מתכונן מתוך הניסיון הזה רק לעלות ולהתגבר ולהתעצם. אני אהיה יותר צדיק מהקדוש ברוך הוא? אם הוא חיכה לי 28 שנים, אני אתחיל לשאול שאלות שאני כבר 13 שנים? כשיגיע לי 28 שעות, שנים, אולי אני אתחיל לשאול שאלות. זה פעם אחת, פעם שנייה, ובזה אני רוצה לסיים. כמה הכרת הטוב יש לי לאשתי, שבזכותה אני נמצא פה היום. זו תובנה שקיבלתי לפני כמה, אולי שנתיים וחצי, אחרי הרצאה מאוד גדולה שהייתה לי סייעתא דשמיא לעשות שלום בין איש לאשתו. יצאתי החוצה ואמרתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה הייתי? מה הייתי? אז אני יודע שאין נביא בירו, אבל אבא, תשחרר חבל, כאילו, אשתי בבית, תן לי, יאללה, הגיע הזמן להתקדם. יום למחרת ירד לי הסימון, חברים, ובזה אני מסיים בלי נדר. הסימון שירד לי הוא הסימון מבהיל, וזאת ההשקפה שאני ארצה להעביר אליכם בסיום השיחה הזאת, בסיום המפגש הזה. שאלתי את עצמי, אריק, אם לפני, בתחילת הדרך, היית בא לקרן, לאשתך, והיית, קרן, מה את אומרת? בואי נתקדם ביחד בעולמה של תורה. והיית אומרת לך, יו, אריק, מה זה מוצחן בעיניי? הצעה נפלאה. אתם יודעים איפה הייתי נמצא היום? תפילין בשבוע, שבת ברבעון, סוכות, פסח, ושם הייתי נמצא. חברים, פרשת שמות. עם ישראל, עם כשעורף, ככל שמענים אותו,
ככה הוא גדל, ככה הוא מתעצם. יקיריי, איזה הכרה אתה טוב. יש לי לאשתי היקרה. שאם היא לא הייתה מונעת אותי ועוצרת אותי במתיקות שהיא מנעה אותי ובמתיקות שהיא ניסה לעצור אותי, לא הייתי גדל ומתעצם ומגיע עד לכאן. אני כבר אומר שנתיים וחצי מאז שירד לי הסימון שלי ושלכם. שלכם, כן, שלכם. זה בכלל שלה. כל התורה שלי, כל ההרצאות שלי וזיכוי הרבים והתפילות זה שלה. כי היא הביאה אותי לאן שהיא הביאה אותי ברמה הרוחנית. זה פשוט לי שעוד יום, עוד יומיים, עוד שבוע, עוד שבועיים, מי סוקאונט, מי סופר? אשתי תסתכל עליי, הרי אתם נשים יקרות, יש לכם את היכולת לראות דברים שאנחנו גברים לא רואים. היא תסתכל עליי, אריק, הגעת לאן שאתה צריך להגיע, בוא תן יד ובוא נתקדם קדימה. יקיריי, אני מאוד מודה לכם על זה שפתחתם בפניי את האפשרות להעביר לכם את המסר. אני מקווה שהדברים שיצאו מהלב, כי הם באמת דברים שיוצאים מהלב שלי, ייכנסו ללב שלכם. ואנחנו קצת נעשה סדר, נפשפש ונממשמש בכל הנושא של שלום הבית שלנו. הקדוש ברוך הוא לא עובד עם סטופר. הקדוש ברוך הוא, בעל תשובה יקר, בעלת תשובה יקרה, בודק אותנו לא רק במה, הוא בודק אותנו באיך. הוא בודק אותנו בהתנהלות ובניסיונות, ומי ייתן ונזכה לעלות מעלה-מעלה דרך הניסיונות. חברים, שנזכה להגדיל תורה ולהדירה, קדימה, שלום בית, שלום בית, זה מה שהוא בקש, זה מה שישמח אותו. אוהב אתכם, אריק. תודה ולהתראות.